טוב, רבותיי, אני רוצה להעלות נושא שאתה כבר התייחסת אליו. מה אתה פורש? לאן אתה הולך? תן צידוק אחד, הגיוני, מוסרי, מנהיגותי, שמצדיק עכשיו את הדבר הזה. זה ליקוי מאורות, אני לא אכנס לאישיותו של בני גנץ, דיברתי עליה כבר בערוץ 14, ואני משתדל לא לדבר לגופם של אנשים. אני לא מופתע מההחלטות האלה ומהעיתוי הזה, מהאיש הזה, אבל אני רואה את זה בחומרה. ואני אומר לכל מי שאי פעם, בתהליך או בזמן שנצטרך לבחור את הנהגתנו האזרחית, כשהוא יבוא לשקול את בני גנץ ואת גדי איזנקוט כמועמדים להנהגה לאומית, ציבורית, נבחרת, לא לשכוח את זה. לא לשכוח את המעשה ההפקרותי, הבלתי סביר, הילדותי, ובעיקר כזה שמפנה עורף ללוחמים בשדה הקרב. אחת הסכנות הגדולות ביותר לעתידה של ישראל הוא מכונת הרעל. עכשיו זה רשמי, השמאל הקיצוני מנסה לעצור אותנו. ערוץ אולטרה ימני מלא בתיאוריות קונספירציה. אז בערוץ הטרלול הזה, שפעיל בעיקר ביוטיוב וזוכה לצערי לעשרות אלפי צופים, אחרי שלעגו לנו, הם עולים שלב. גיוס ההמונים שנועד לסתום לנו את הפה. המימון המונים ישמש להחזיק את צוות התחקירנים השוטף שינטר את שידורי הערוצים האלו ואת צוות משפטי שילווה בתביעות. לא יודע אם אתם שמעתם על ערוץ טוב, אבל באמת לעומתו ערוץ 14 זה פילוני. אנחנו חייבים אתכם. זה הזמן לתמוך בנו כדי שנוכל להמשיך ולפעול בכל הכוח. כל שקל שלכם הולך רק למטרה הזאת. מאוד ממליץ לכם לראות את הערוץ הזה. ערוץ באמת, איזה ערוץ? שאתה מבין שזה מקום אחר. קחו חלק במאבק על הזהות הלאומית שלנו, אל תיתנו להם להשתיק אותנו. אני מוכן לתרום, לא נתתם מספר. היכנסו לקישור המצורף מתחת הנגן ותמכו בנו. חופש הביטוי של כולנו בידיים שלכם. אנחנו עבדנו ביחד, נלחמנו ביחד, לא נלחמנו, היינו בקורסים ביחד. כן, אני בהחלט מעריך מאוד את פיתם. גם כלוחם, גם כאדם, גם כאיש מחשבה. לא כל דבר אנחנו מסכימים, ברור, אבל לא בהחלט איש טוב, מצוין. ולא רק זה, מעורר אחרים לחשיבה. כן, בדיוק. בני גנץ הצטרף לביבי לתוך הקבינט, והיה שותף מלא לכל ההחלטות, גם הרעות ביותר. הוא היה בעצם התום של ביבי בהחלטות, הוא לא יכול להגיד זה הוא ואני לא, הוא נתן את היד לכל דבר ועניין. לצערי הרב, אני מדבר על זה לא מעט, בני גנץ עושה שיקולים של כמה הוא יזכה בסקרים, יותר מאשר השיקולים של האינטרס הלאומי של המדינה. ובזאת אין שום הבדל בינו לבין ביבי. אותם שיקולים. הבעיה שהפוליטיקאים, לצערי הרב, בהרבה מאוד מקרים, האינטרס, קודם כל, זה אם אני אבחר שוב, כמה מנדטים יהיו לי. תראה, לבני גנץ יש מפלגה שמתחלקת בצורה כזאת, בערך 34% הם ימינים, יש לו בערך 30% אני מעריך, מרכז חילוני, ליברלי, ויש לו גם שמאל. עכשיו הוא צריך לרצות את כולם, והוא כל הזמן עוסק בלרצות. ובתוך הלרצות הזה הוא מאבד הרבה פעמים את התכלית של הביטחון הלאומי. והוא מזגזג מה זה אוהב, ואם הוא אמר משהו שזה לא אוהב, אז הוא עובר דבר אחר. אני חושב שבני גנץ שהיה שותף לכל מה שקורה לדרך שאנחנו נלחמים עכשיו, שיש כאן בעיה ענקית, לדרך של היציאה שלו, שגם זה לדעתי לא מתוך איזה דאגה לביטחון המדינה, אלא הוא חשב שזה נכון לעשות מבחינת הסקרים והמנדטים, יש לי איתו בעיה. אני לא חושב שהוא יכול להיות המנהיג של ישראל העתידי. מצטרף למחשבותיך, רונן, בבקשה. כן, יש את הצד האחד, כן, שמעתי את מה שהוא אמר, אני מתייחס לגנץ, יש את הצד האחד של נוכחות, רק עם נוכחות יש השפעה, אתה לא נוכח, אתה לא משפיע, הפתגם הזה של רחוק מהעין, רחוק מהלב הוא נכון, וכל עוד בני גנץ ואיזנקוט היו בפנים, הם השפיעו. כרגע הם יצאו החוצה, ואני חושב שכל מי שישב ויושב על הגדר במלחמה הזו, כמו לפיד שבחר מלכתחילה, הייתי אומר גם מהצד השני את ליברמן, הם יצטערו בבוא היום, ולא משנה מה תהיה תוצאת המלחמה, כי מלחמה כזו היא מלחמה שונה, ולא חווינו אירוע כזה מאז קום המדינה, אם אתה חלק ממנו, אתה נוכח, אתה משפיע, ואם לא, אז לא, והקהל והציבור והמצביעים רואים את זה, וכן רוצים שהמנהיג שלהם, כל אחד במישהו בחר, ישפיע.
בחוץ אתה לא משפיע, זה אחד. אבל מהצד השני, אני ראיתי תמיד את הרביעייה הזו, את אייזנקוט וגנץ וגלנט והרצי, כרביעייה שהולכת בכיוונים לא נכונים בלשון המעטה. אולי גלנט בהתחלה התחיל אחרת, ולאט לאט יישר קו עם הקבוצה, שזה גם המדיניות האמריקאית, וזה רעיון בעיניי התבוסה. ואם שניים יצאו, אז נשארו לנו רק עוד שניים להחליף בדרך לניצחון. אוי, מה יהיה? טוב. את שניכם אני רוצה לשאול, אתה כבר התייחסת בכמה היבטים של הנושא שאני מעלה עכשיו בפניכם, ואולי גם אנחנו נעלה עוד פעם קטע ששידרנו כבר בבוקר, אבל תכף נשמע מהקונטרול. אני רוצה לשוב ולהתייחס, לשמוע את דעתך רונן, לבעיית גיוס החרדים שחוזרת ובועטת ומפעמת בתוך החברה הישראלית היום. לא יוכל להיות שום שינוי, אלא אם כן מראש יחתמו שני גופים שהם לא מתערבים בהסכמות שיהיה בין הצבא והחברה החרדית. נשיא בית המשפט העליון חותם, כל הסדר שיהיה בין הצבא והחרדים, אני לא מתערב ואני מגלגל את כל הבג"צים לכל הרוחות. כי כל התערבות שלנו בסוגיות חברה התגלו ככישלון קולוסלי מהדהד. השני שצריכה לחתום זה יוהל"ם. הן צריכות להפסיק להתערב לחרדים בשאלת האורח החיים שלהם. בחיל האוויר בזמנו הוקם שחר כחול, כשירות חרדים לצבא, ונתנו להם להיות טכנאים בחיל האוויר, והיה להם מקומות, טייסות שהם היו טכנאים בלי בנות. עד שהגיעה הגברת יוהל"ם, והפורום דמורה, וכל הפמיניסטיות הרדיקליות, אמרו, הדרת נשים צעקו עד לב השמיים, ובאותו רגע שהכניסו נשים לאיפה שהיו החרדים בטייסות, באותו רגע פרויקט שחר כחול קרס על המקום. האם כל העיסוק בנושא הזה אינו בעצם מהלך פוליטי? כלומר, לא החרדים מעניינים את אלה הנלחמים בעד גיוס חרדים לצבא, אלא מה שמעניין אותם שזה כלי ניגוח את הממשלה. לא, קודם כל בוודאי שהעניינים הם פוליטיים, כי המפלגות החרדיות בכנסת הן פוליטיות, וגם האמירה הזו שנגיד מנהיג כזה או אחר, כמו גנץ, מונע משיקולים פוליטיים, אני חושב שזה לומר את המובן מאליו. אנחנו נחזור ונדבר מן הסתם בתקופה הקרובה, ואני גם נפרד ממך, אלוף יצחק בריק. היה נעים מאוד להכיר. ותודה רבה, היה נעים להכיר גם אותך, זה יפה מאוד. אני חושב שכמו שאמרנו לאורך כל הדרך, אנחנו יכולים לנצח בגדול. יש לנו עם מצוין, יש לנו לוחמים נהדרים. אנחנו צריכים להעביר את המקל לאחרים, לדור הצעיר, ולחיות במדינה הזאת באהבה ובשמחה, ואני מאמין בזה. עוד מילה, כן. לכל הצופים שלנו, הערוץ שמשדר את האמת, את העובדות, ולא כחל ולא סרק, לא מתבלבל ולא ממצמץ, זה ערוץ טוב. ואף פעם לא צנזרנו אותך. ולא מצנזרים ולא חותכים. רונן כהן, מילת פרידה, נראה איך נשמע אותך עכשיו. שומעים אותי? כן. אז אני אמשיך אתה יודע מה, אני אצרף את שני הסלוגנים של הילדות, של הבית ספר ושל הפנימייה. אחד והצנע לכת, ואחד והשקט הוא בביתך, וכך ננצח. ואני מצטרף למילים על הערוץ הזה. רונן כהן, תודה רבה, ותודה שהזכרת לי דבר שאני הדחקתי עליו שכבר אמרת לי אותו בעבר. קשרנו מהעבר הרחוק. אתה רואה, איציק? איזה תלמידים יש לי? טוב. סובלים מבעיות אורתופדיות, פציעה או בעיה רפואית מגבילה? יכול להיות שמגיע לכם תו נכה, חוסך לכם כסף, מקל עליכם בשגרה, ויכול להציל חיים בשעת חירום. פנו עוד היום לזכויות ובדקו זכאותכם.